אז ככה, אדריכל, ההשראה שאנחנו רוצים לזה אדריכל אנטוניו גאודי, אחד האדריכלים היצירתיים, המחשבים שיש. תוכל לראות את האלמנטים פה, הדוכן, לפי הקאטה מילה, המחצבה, הגלים, הצורה הימית, הפסיפס, הערובות שנמצאים שם. ומה הקשר לסושי? הסושי, צורה עגולה, הגלית כמו שהוא דואג לעשות, הצורה הימית, סושי זה בא מן הים, וצורה מצליפה, זה הצורות, הפנים, הצבעים, הארגוניות שיש לי.